חברים, שלום לכולם, לי קוראים אורי לונדון. מי שלא מכיר אותי, אני אחד השותפים באיזי אי-ביי, סוחר באי-ביי נכון לתאריך הזה מעל 4 שנים, 4.5 שנים יותר נכון. והיום אני רוצה להראות לכם את התוכנה המתקדמת ביותר בשוק שנקראת AutoDS. אתם רואים פה על המסך שלכם, אנחנו נעבור עליה. היא התוכנה הגדולה ביותר בעולם, בעלת רוב המשתמשים סוחרים בדרופשיפינג בעולם. אנחנו נבין מה היא אומרת, מה היא עוזרת לנו בעולם הדרופשיפינג, גם למי שבתוך העולם הזה וגם למי שלא בתוך העולם הזה. אני אסביר לכם בדיוק מה היא עושה. אז בואו נעבור לתוכנה ותוך כדי תבינו מה היא עושה. אז קודם כל, העיקרון של AutoDS, העיקרון של מוניטור בכללי, זה בעצם לקחת נתונים מחנות האי-ביי שלנו ולשלב אותה עם הספק שלנו. מה הכוונה? ברגע שאנחנו מעלים מוצרים מהספק לתוך eBay, בעצם אנחנו יכולים לעשות את זה דרך המערכת מאוד בקלות. אנחנו לוקחים את הקישור מהספק, כל אחד יש לו את הכתובת שלו, כל ספק זה שונה, אבל בגדול אנחנו לוקחים את הקישור מהספק, שמים את זה בתוך המוניטור, ובעצם המוצר עולה לנו לתוך החנות eBay. אז זה העיקרון של התוכנה הזאת של מוניטור בכללי. עוד דבר שזה עושה, ברגע שיש לנו מחירה, אז יש אפשרות דרך מוניטורים מסוימים שאוטומטית המוצר יישלח ללקוח בלי התערבות שלנו בכלל. כלומר, אנחנו רק צריכים להתאים כסף, המערכת כבר מזהה את המחירה ואת המוצר ואת הכתובת והכל, ושולחת את המוצר בשבילנו, קונה אותה בשבילנו, עם או האתר שלנו, עם הספק שלנו. אם בחרתי נגיד בספק של אמזון, אם אני עובד עם אמזון, אז בעצם המערכת מזהה את המחירה, קונה את זה או באמזון שלהם, של המערכת, או באמזון הפרטי שלי אם אני מחבר אותו למערכת, ושולח את המוצר. אז זה בגדול מה שמוניטור עושה. ואנחנו היום נעבור על AutoDS. AutoDS בעצם לדעתי זה המוניטור המתקדם מבחינת פיצ'רים, הכי הרבה פיצ'רים, הכי הרבה ספקים שניתן לעבוד איתם, שירות לקוחות לא רע בכלל, ובעצם עבודה שמאפשרת לנו לעשות כסף באי-ביי בצורה קלה ונוחה. אז בואו נעבור על התוכנה הזאת בקטנה, בזריז. גם למי שלא מכיר מה זה אי-ביי, זה גם בשבילכם להבין בעצם מה זה מוניטור ותוכנה שיכולה לעזור לנו בעסק הזה, על מנת לעבור אותו בצורה יותר קלה ופחות עומס של שעות. אז קודם כל בדשבורד פה אני רואה נתונים על החנות שלי, איזה מוצרים יותר נמכרים, איזה קטגוריות יותר נמכרות, גרפים, הזמנות, מוצרים שהעליתי, רווח. בעצם פה אני רואה את כל הנתונים, שאני יכול לבחור גם תאריכים, אוקיי, מאיזה תאריך אני רוצה. כל אחד יכול לבחור שבוע אחרון, חודש אחרון, ואתם יכולים בעצם זה משתנה. בואו נבחר נגיד סתם בשבוע האחרון, ואתם תראו בעצם שיש שינוי פתאום בגרף, שיש שינוי ברווחים. פה מה שדיברנו עם ההזמנות, עמוד ההזמנות שלנו, שימו לב שכל הזמנה שנכנסת לי, יש לי גם את הסטטוס עליה, זה עדיין לא נשלחה, כנראה שהתקבלה עכשיו, ובעצם אני הודעתי משיפט, יש לי גם delivered. בעצם יש לי את כל הנתונים על ההזמנות שלי. פה בעמוד המוצרים אני יכול להעלות את המוצרים שלי, איך אני רואה את המוצרים שלי, אבל אני מעלה אותם פה דרך Add Product. אבל פה אחרי שהעליתי את המוצרים אני יכול לראות את הנתונים עליהם. בעצם אם אני אגלול פה ימינה, אז יש לי פה את המחירים, יש לי את המספר של הספק, מספר של האי-ביי, שם החנות, כמה ימים הוא באוויר, אם הוא עדיין אקטיב, הוא עדיין ב-out of stock, אם הוא ב-all, נגיד פה זה ב-all. אוקיי, בקיצור, יש לי פה נתונים על המוצרים. כמובן שאנחנו עוברים על זה בהרחבה, אני כרגע רק מציע לכם את המערכת, אבל בתוך הקורס שלנו ובתוך הלמידה שלנו אנחנו עוברים על זה בהרחבה. דראפט זה בעצם מוצרים שאני יכול לבחור בענן, כלומר שאני עדיין לא רוצה להעלות אותם, או שהם נכשלו בעצם, הם מופיעים פה, ואז אני יכול לנסות לתקן אותם ולהעלות אותם שוב. בעצם סוג של ענן של המוצרים שלי שאני יכול לבחור מה לעשות איתם, האם להעלות אותם לחנות, האם למחוק אותם, להעלות אותם בעתידי יותר. אם אני רוצה להגיד להעלות את המוצר הזה עוד שבוע, אז הוא מחכה לי בינתיים פה. ובעצם זה כל הדראפט שלי.
יש לי את ה-Customer Support, בעצם פה אני מקבל את המיילים מאי-ביי, כלומר כל הודעה שאני מקבל מלקוח או מאי-ביי מופיע לי פה, היא מושכת בעצם את הנתונים מאי-ביי, ואני יכול גם לענות ללקוחות פה דרך המערכת הזאתי. זה חוסך לנו המון זמן, ויש לנו פה את האפשרות, שזה אחד הפיצ'רים היותר מתקדמים של המערכת, ליצור בעצם הודעות אוטומטיות. כלומר שאם עכשיו לקוחות בדרך כלל שולחים הודעות דומות, הם בדרך כלל שואלים מתי המוצר מגיע, הם בדרך כלל שואלים אם שהם רוצים להחזיר, יש להם איזה משהו, יש הודעת החזרה מוכנה. יש הודעות שהן בעצם מוכנות, כי יש הודעות שחוזרות על עצמן מלקוחות, שמה שעכשיו שמתי דוגמאות, ויש עוד דוגמאות של לקוחות, של הודעות דומות. אז מה שאנחנו יכולים לעשות זה בעצם להכין שורת קוד דרך ODS, גם לא צריך להיות מתכנת, לא צריך להיות כלום, מאוד מאוד פשוט. אנחנו גם מציגים את זה של הודעות מוכנות, גם של מספר מעקב. אגב, זה שורת קוד של מספר מעקב, ואנחנו יכולים להכין את זה, ופשוט כל פעם שיש לנו איזו הודעה אני לוחץ 2 קליקים, שולח ללקוח וסיימתי את ההודעה. במקום להתחיל לחפש את המספר מעקב, כן נשלח, לא נשלח, מה עושים, אז בעצם אני ממש לוחץ על ההודעה הזאת שהכנתי מראש ואני שולח ללקוח. פה בעמוד ההגדרות שלנו יש לנו המון פיצ'רים נוספים, יש לנו אפשרות לאוטומציות. פה נגיד באפשרות הזאת יש לנו אפשרות להוסיף, אם מוצר לא נמכר חודש ימים שלם, אני יכול להגיד לעשות מבצע, להוריד לו את המחיר, וזה מעדכן לכל מי שיתעניין במוצר הזה את המחיר, מקבל הודעה בזה. ובאי-ביי אנחנו רואים בעצם מבצע של ההלכה. אם מוצר גם נמכר לי הרבה מאוד, אני רוצה לעשות את המחיר אוטומטי, אני יכול לעשות את זה גם פה דרך האוטומציה. יש לנו פה טמפלטים מוכנים, אוקיי, שכל מוצר יש לו טמפלט מוכן. יש לנו פה עוד המון דברים, אנחנו עוברים על זה בהרחבה, אבל בכללי אני אציג לכם. יש לנו פה אפשרות להוסיף VA, אוקיי, אם יש לנו עוזר וירטואלי VA שאתם רוצים שיעבוד לכם בחשבון, יש לכם אפשרות פה להוסיף אותו. יש לכם אפשרות גם להוסיף פה, אם נגיד אני עובד עם הספק אמזון ואני רוצה לעבוד עם עוד ספקים נוספים, אז מה שאני יכול לעשות זה להוסיף ספק, לבחור, דוגמה, תראו כמה ספקים יש לנו פה, הרבה מאוד ספקים, שלדעתי הכי הרבה מכל מוניטור יש ב-AutoDS, תקנו אותי אם אני טועה, אבל דעתי שכן. יש פה המון ספקים שניתן לעבוד איתם, אפילו תראו את הספק של eBay, אם אתם רוצים לעלות מוצרים מתוך eBay, יש לכם גם אפשרות לעשות דבר כזה. ואתם בעצם בוחרים את הספק ועושים לו את ההגדרות משלו, וככה אפשר לעבוד עם הרבה מאוד ספקים בחנות אחת בצורה שהיא בסדר גמור, שהיא לא מבלבלת, וזה בסדר גמור. עוד דבר מאוד נחמד שיש פה, יש אפשרות להוסיף ווטרמרק, שזה בעצם מדבקה על המוצרים. שימו לב, נגיד פה אני אראה לכם דוגמה, יש לנו פה אפשרות, אתם רואים יש לי פה כזה אייקון של שיפינג, ובעצם יש לי פה אפשרות לשים פה איזה מדבקה שאני רוצה. איך אני עושה את זה? אני לוחץ פה על השם של החנות שלי, 3 נקודות, יש לי פה set store watermark, הכנתי כבר כמה מראש, אבל זה מאוד פשוט. אתם מכינים איזה סוג של מדבקה כזאת, עדיף שבלי רקע לבן, ועושים set default, ובעצם זה מופיע לכם על כל התמונות שתעלו במוצרים הבאים. אתם יכולים גם להתקן את זה על המוצרים הקיימים, אבל ככה זה בגדול. זהו, חוץ מזה אני ממליץ לכם בטירוף על המערכת הזאת, מערכת מאוד קלילה לעבודה, מחירים טובים אגב, ספקים גדולים. העתיד, אני כבר אומר לכם, אני עובד עם אמזון, העתיד זה ספקים פרטיים, זה העתיד באי-ביי, ודרך המערכת הזאת אפשר להגיע להמון ספקים, וכל מה שאתם צריכים לעשות זה בעצם להירשם פה למטה מתחת לסרטון דרך הלינק שלנו, שייתן לכם גם הטבה ייחודית רק למי שצפה בסרטון הזה ולחברי הקורס שלנו. זה הטבה ייחודית רק לכם, וזהו, תירשמו פה. אם יש לכם שאלות, משהו שאתם מתעניינים, אתם יכולים לחפש אותי בפייסבוק, אינסטגרם, לשלוח לי הודעות, אני אעזור לכם, מה שאתם צריכים, שאלות, אין לכם איזה משהו שהבנתם,
חסר לכם איזה משהו, אתם צריכים איזה עזרה קטנה, תפנו אליי בכיף, אני עונה על כל שאלה.